אז ערב טוב לכולנו, התחלתי את הלייב שוב, הייתה לי כאן בעיה של כנראה תקשורת, אני מקווה שזה יסתדר עכשיו ושאתם באמת יכולים לצפות בלייב בווידאו שלי. ברוכים הבאים, אני רותי בן אריה ואני מאוד שמחה שאתם מצטרפים אליי. שבוע שעבר באמת היו הרבה שצפו בלייב וזה היה מאוד, מאוד מרגש. אני מקווה שככה נמשיך, שזה רק יתרבו הצופים. לפני שנתחיל את המפגש שלנו היום, אני רוצה לשתף אתכם במשהו מאוד מרגש שהיה לי השבוע. האתר שלי עלה לאוויר. אתר שלקח לו די הרבה זמן לעלות, לפני כן היה אתר ישן. אני מאוד אשמח אם תיכנסו לאתר שלי, זה באהבה, רותי בן אריה. ואם יש לכם רעיונות לשפר, לשנות, או דברים שלא נראים בסדר, אני מאוד אשמח אם תכתבו לי, תגידו לי, שאני אוכל לעבוד על זה ולשפר את האתר. האתר הזה הוא בעצם אתר לימודי. שבו אני אמורה להכניס את החומר, כדי שאתם באמת תוכלו כל פעם להיכנס, לראות, לצפות, לקרוא. יש שם חלקים שאמורים להיות סגורים, שזה רק לתלמידים שנרשמים, וחלקים שהם באמת פתוחים לקהל הרחב. אז אני מאוד אשמח אם תאירו את עיניי לגבי האתר. אני חושבת שיצא מאוד יפה. ואני רוצה בהזדמנות הזאת גם להודות לרגב המדהימה, שעושה כאן עבודה נפלאה ועוזרת לי. גם בכל הפוסטים וגם בכל הדברים שעולים, ובאתר ובעיצוב, אז תודה לך. אוקיי, מה שעוד אני רוצה לשתף לפני שנתחיל, ביולי, אני לא זוכרת את התאריך, אבל... ביולי ובאוגוסט שני סופי שבוע, זאת אומרת מה זה סוף שבוע? חמישי ערב ושישי בוקר עד הצהריים, יהיו מפגשי מרכבה, זאת אומרת קורס מרכבות חדש, שבו אני אלמד את המדיטציה של המרכבה הקטנה הזכרית של המגן דוד התלת ממדי, ואת המדיטציה של המרכבה הגדולה של פרח החיים, טכניקה נפלאה, לעבודה אנרגטית, שעושה לנו עבודה רוחנית מאוד מואצת, ממליצה לכולם להצטרף, מי שרוצה שייצור קשר, שיכתוב לנו, זה הקורס השני שאני מלמדת את תורת המרכבות, זה גם מרגש, וגם אני חושבת שמאוד כדאי ללמוד את הטכניקה הזאת, אני חושבת שזו אחת הטכניקות החזקות שקיימות כיום במהלך, מרחב הרוחני האנושי, נקרא לזה ככה. אז אתם מוזמנים לכתוב ולהצטרף. אני רואה שהם מתחילים להצטרף אלינו ללייב, ערב טוב לכולנו, ברוכים הבאים. ונתחיל, נלך לענייננו, נתחיל. אני מקודם שלחתי לכם הקלטה, יש לי המון מדיטציות מוקלטות ביוטיוב, מוזמנים להקשיב, להצטרף לערוץ שם, ומתוכם בחרתי מדיטציה שנקראת ניתוק תלות, שעליה אנחנו נדבר היום דרך התקשור הטלפתי, שזה בעצם הנושא של השיעור שלנו היום. ככה שיש לכם גם הקלטה שהיא לא תהיה רק מכאן, אלא היא תהיה הקלטה שהקלטתי בזמנו באולפן, וזו הקלטה פחות רעשים ויותר מקצועית, שתוכלו גם ליהנות ממנה. אבל שוב, לכל מדיטציה כזאת או לכל תרגיל, אנחנו צריכים לדעת שיש, כדאי להבין את הרקע או את המשמעות. התרגילים האלה הם לא סתם, יש להם מטרה, מטרה מאוד מדויקת. וכשאנחנו מבינים את זה, אז האיכות של העשייה שלנו הרבה יותר גדולה. אז על זה אנחנו נדבר היום, על ה... על התקשור הטלפתי, או על היכולת הטלפתית שלנו, לשדר דברים, לקלוט דברים, ולהשתמש בזה, לתועלתנו, לשפר מערכות יחסים, או לשחרר מערכות יחסים שמפריעות לנו. איך זה קשור לשיעור שלנו בפעם הקודמת?
פעם הקודמת אנחנו דיברנו על החופש, ודיברנו על החסימות שאנחנו יוצרים בתוכנו, שעוצרים אותנו מלחוות את החופש. חופש זו חוויה פנימית, היא חוויה של התחברות רוחנית, וכשאנחנו מנקים או משחררים את החסימות, שאנחנו אלה שיוצרים, זה לא בא מבחוץ, אנחנו באמת יכולים לחוות את החופש המלא לבחירות שלנו. לכן מה שעוצר אותנו זה אנחנו פנימה, וזה לא הדברים בחוץ. הנטייה שלנו באמת לחשוב שהעולם החיצוני חוסם אותנו. בגלל העבר, הילדות, ההורים, יש לי, אין לי, הזוגיות, הילדים, העבודה שלי, פחדים שלי, כל מיני דברים שאנחנו יוצרים ואנחנו מאמינים שהם אלו הדברים שחוסמים אותנו. ונוח, נוח מאוד להיות במקום של להרגיש שהעולם החיצון הוא הקובע לנו את התנהלות החיים שלנו. ואני כאן, המטרה שלי בדיוק ליצור את ההתבוננות ההפוכה. זה לא שהעולם בחוץ עובד עלינו, משפיע עלינו, זה אנחנו יוצרים את העולם שבחוץ, וניתן את הכוח לעולם שבחוץ, להפעיל אותנו, אז אנחנו באמת נרגיש שאין לנו יכולת לשנות שום דבר, ואז באמת נרגיש חסומים ושאין לנו בעצם חופש. אבל אנחנו צריכים להבין שהמקור של הדברים נובע מאיתנו. אנחנו יוצרים את הכל, אנחנו מעבירים את הכוח השלטון, או את הכוח שמניע אותנו, לעולם החיצוני. ואז העולם החיצוני מאוד מאוד משפיע עלינו. אבל אם אנחנו נשחרר את האמונה הזאת, או את התלות שלנו בעולם החיצוני, ונבין שהכל מתחיל מאיתנו, אז זה החופש הכי גדול, כי אני בעצם לא תלויה בשום דבר, אני יכולה ברגע הזה לבחור כל דבר, ואני כל בוקר בוחרת מחדש את השגרה שלי, את העבודה שלי, את הזוגיות שלי, את החיים עם הילדים שלי, אני מרגישה, אני נזכרת שכל דבר הוא בעצם נוצר מתוך הבחירה שלנו, כשהדברים נוצרים מתוך הבחירה שלנו, הכוח הוא אצלנו, הכוח שלנו תמיד לבחור מחדש, הכוח שלנו תמיד לדעת שהכל מתחיל מתוך התודעה שלנו, זה לא עובד מבחוץ, הכל מתחיל מבפנים, וכשהכל מתחיל מבפנים, זה המקור של החופש, כי החופש זה היכולת שלי לשנות, אני לא יכולה לשנות שום דבר בחוץ, רבי שלא יכולה בגלל שזה גם לא התפקיד שלי, אבל אני כן אחראית ב-100% זה על עצמי. מרגע שנולדנו, יש לנו יכולת או מחויבות אחת. וזה על עצמנו, על המיצוי שלנו, על ההצלחה שלנו, על ההגשמה שלנו, על האושר שלנו. ומתוך עצמנו אנחנו יכולים להשפיע על הכלל, ברגע שאנחנו נשחרר את התלות ואת הצורך גם לשנות את הכלל. זה לא כלל הכוונה שלי לסביבה, אם זה זוגיות שלי, או הבעל שלי, או הילדים שלי, או הבוס שלי, או השכן שלי, או ההורים שלי, או האחים שלי, או כל אדם שאתם מרגישים. נוגה, את בוחרת לי להקשיב לי, תודה לך. תכתבו, תכתבו, זה מדליק. אז ברגע שאני בוחרת לבחור, להשתמש בעוצמה שלי, החופש הוא אצלי. חופש הבחירה הוא תמיד אצלנו. ואז במפגש הקודם באמת דיברנו על זה שאנחנו אלה שיוצרים את החסימות. כל הקירות שאנחנו יוצרים בתוך התודעה שלנו, או בתוך ההכרה שלנו, אנחנו נסביר בהמשך את ההבדל בין תודעה וההכרה שלנו, הם אלה שחוסמים אותי. ואני יוצרת אותם, אז אני יכולה לשחרר את עצמי כדי באמת לבחור מחדש או להרגיש את החופש שלי בכל הבחירות שלי. וכאן באמת זה מביא אותי לנושא שלנו היום, והנושא שלנו היום, כמו שכתבתי לכם, זה היה על תקשור טלפתי. אנחנו הרבה פעמים שואלים את עצמנו, כמה יכולות נוספות יש לנו שאנחנו לא מודעים להן? זאת אומרת, אנחנו יודעים, אני רואה, אני שומעת, מרגישה, חשה,
אבל באמת, איזה עוד עוצמות ויכולות יש לנו? אז אנחנו יודעים שאנחנו מנצלים אחוז מאוד קטן מהיכולות שלנו, ויש לנו יכולות מאוד מאוד גבוהות. אז רק שנייה, תסלחו לי, אני צריכה תישהו. איזה כיף שאני עושה את זה כאן. איי, סליחה. זה חלק מההתרגשות, מניקוי שלי. אמרתי, סליחה. אנחנו דיברנו על היכולות הנעלות שיש לנו. יש לנו המון יכולות נעלות מעבר ליכולות הפיזיות. בכלל, לכל חוש פיזי שלנו יש לנו חוש נעלה. יש לנו ראייה פיזית, יש לנו ראייה אלחושית, יש לנו שמיעה פיזית, יש לנו שמיעה אלחושית, יש לנו חישה אלחושית, יש לנו כוח טלפתי. כוח טלפתי זה כוח של תשדורת, היא לא רק מילולית, כמו שיש לנו חוש דיבור, שאנחנו מדברים דברים, אנחנו בעצם גם משדרים טלפתית כל הזמן. זה העניין שאנחנו לא מודעים לכוח הטלפתי שלנו, ולכן המחשבות שלנו מאוד מפוזרות ולא מדויקות ומשודרות לעולם. והעולם מגיב על המחשבות שלנו. אנחנו חושבים שהתגובות של העולם יוצרות את המחשבות, ואנחנו לא מבינים שהמחשבות שאנחנו משדרים החוצה בעצם יוצרים את התגובה, את האינטראקציה הסביבתית שאנחנו יוצרים. ומכיוון שהרבה פעמים יש לנו הרבה מחשבות מבקרות, כועסות, שופטות, מצפות, מאוכזבות, לא יודעת, כל מיני דברים כאלה, העולם מגיב להם בהתאם. הרבה פעמים אנשים אומרים, אני לא אמרתי לו כלום, אני רק לא סובל אותו, אבל אני לא אמרתי לו שום דבר, והוא מתנהג כך וכך, מה זה לא אמרת, אתה חשבת. אני אומרת שהתקשורת שלנו היא אולי 10 או 15% בקטע המילולי. זאת אומרת, כל מה שאני אומרת לכם עכשיו זה רק 15%. רוב התשדורת שלנו היא טלפתית, לטוב ולרע. הטלפתיה לא בוחרת את האיכות שלה, והטלפתיה גם לא בוחרת את התוכן, זה אנחנו אחראים לזה. אז אנחנו צריכים לחשוב גם כן על צורות החשיבה שלנו, לדעת שכשאנחנו משדרים משהו, חושבים משהו, זה משודר לאדם השני, או לסביבה דרך התת מודע שלנו. לא, המטרה היא לא להפחיד אותנו, לחשוב שכל מחשבה שלנו נקלטת בסביבה, אלא המטרה שלנו היא דווקא לשחרר אותנו, להגיד איזה יופי, יש לנו כוח, כל כך נפלא, בוא נלמד איך להשתמש בו, לתועלתנו. זאת אומרת, הרבה פעמים, בעיקר במקומות שהתקשורת המילולית שלנו לא עובדת, בגלל מרחק, בגלל חוסר תקשורת, בגלל כעסים, בגלל, לא יודעת, עבר, בגלל עתיד, בגלל קנאה, בגלל פחדים, בגלל עצב, בגלל אכזבות, לא משנה מה. הרבה פעמים התקשורת המילולית כשהיא לא עובדת, אנחנו בהחלט יכולים להשתמש, או רצוי שנשתמש ביכולות הטלפתיות שלנו, כדי להעביר תשדורות לסביבה ולהאמין שמה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו משדרים, עובר לצד השני. והוא קולט את זה דרך התת מודע שלנו ומגיב בהתאם. גם אם הוא לא שומע, דברים נאמרים, דברים משודרים. אנחנו יכולים לשדר דברים, אם יש לי מחר פגישה מסוימת ואני רוצה לשדר, להכין את הרקע לפגישה, אני אוכל לעבוד בצורה טלפתית. אם יש לי קשר בעייתי עם מישהו, אני אוכל להשתמש בצורה טלפתית, ותלמידים שלי אומרים שזה כמו קסם, זה עובד, מערכות יחסים שהיו הרבה שנים במקום של תקיעות, במקום של קושי, של חוסר תקשורת, פתאום משהו קורה, משהו מתחיל לזוז, משהו מתחיל להשתפר. אז אנחנו בהחלט יכולים להשתמש ביכולות הטלפתיות שלנו, כדי להעביר מסרים, כדי לשפר דברים עם הסביבה שלנו. אבל זה בתנאי, בתנאי שאנחנו משתמשים בזה, בלי ביקורת ובלי כעסים, ובלי פחדים, ובלי שפיטה. אתה פשוט מציג, אומר את מה שאתה רוצה לאדם השני, ומאמין שאדם השני קולט את זה ויגיב בהתאם. זה לא שמשהו יעבוד ישר אחד אחרי השני, אבל אתה חוזר על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אני עוד לא הסברתי איך אנחנו עושים את זה, רק מסבירה כללית על הנושא הזה. אחר כך אנחנו גם נלמד איך להשתמש בזה. אבל כשאני עושה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, משהו בצד השני מתחיל לקבל, ומתחיל לנוע. כדי לשחרר קשר, או לשחרר מערכות יחסים, או אנרגיה שמחוברת,
מספיק צד אחד. מספיק שצד אחד רוצה להתחיל להניע כדי לשחרר את הדבר הזה בינינו. אוקיי? זה לא שאני משנה את האדם השני, אנחנו לא יכולים לשנות את האדם השני. אני אחראית כדי לשנות את עצמי, אבל אני כן יכולה לשנות את הדבר הזה בינינו, את הקשר הזה, את ההשפעות שלנו ואת התשדורות שלנו עם הסביבה. ואז משהו מתחיל לנוע. יכול להיות שאדם השני יעשה שינוי, יכול להיות שהוא לא יעשה שינוי, אבל זה כבר לא יפעיל אותי. זאת אומרת, אני אוכל לקבל אותו כמו שהוא ולהבין שזה שלו, וזה לא צריך להפעיל אותי. גם אם הוא אדם שמאוד קרוב אליי. נכון? שהכי הכי חשוב לעשות את זה עם האנשים שהכי קרובים אלינו, זה הכי קשה לעשות את זה עם האנשים שהכי קרובים אלינו, אבל זה הכי חשוב. אז אנחנו חייבים לדעת להתחיל להשתמש בזה, באמת כדי ליצור מחות יחסים הכי טובות שיש. ודרך התהליכים האלה אנחנו רואים בעצם איך אנחנו יכולים לשחרר את הקירות שאנחנו יצרנו בתוך התודעה שחוסמים אותנו. חלק גדול מהקירות שאנחנו יצרנו בתוך התודעה שלנו, אולי בתוך ההכרה שלנו, באמת קשורים לאנשים, למערכות יחסים, לדברים שחווינו עם הסביבה, והגיע הזמן שאנחנו נתחיל לשחרר את זה. זאת אומרת, המטרה שלי לא להגיד לכם, אוקיי, אז עשינו קירות בתוך התודעה שלנו, אנחנו יכולים לעבור דרכם, יכולים לשבור אותם, יכולים לשפר אותם. אז המטרה שלנו בכלי הטלפתי שלנו, באמת להשתמש בו כדי לשפר מערכות יחסים, וכדי בכלל לשפר גם את עצמנו. כי כשאני מתחיל לשדר משהו חיובי לסביבה, אני גם עושה משהו חיובי לעצמי. משהו גם בי מתחיל להשתחרר. משהו גם בי מתחיל לסלוח, לוותר, להרפות, לשחרר. אני לא סתם חוזרת כל הזמן על המשפטים האלה. זה מנטרות, זה מילים שאנחנו חוזרים עליהם, כל הזמן אנחנו חוזרים עליהם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זה נטמע בתוך ההכרה, בתוך התת מודע שלנו, בתוך דפוסי המחשבה שלנו, ומשהו מתחיל לקרות. אז אתם צריכים לדעת שגם הרבה מילים שאני אומרת תוך כדי התרגילים, יש להם מטרה, גם אם אתם עדיין לא מבינים, יש להם מטרה שבגלל זה, בגללה אני חוזרת עליהם או מטמיעה אותם בתוך התרגילים שאני מעבירה לכם. שאלות עד עכשיו? תכתבו לי. זה נחמד הדבר הזה. עשו כאן כלי נחמד. אוקיי. אז מה זה בעצם תקשורת טלפתית? על מה אני בכלל מדברת כאן? אנחנו צריכים להבין שהאנרגיות שלנו כל הזמן מקושרות ומשדרות אחד לשני. זה מין קשרים, אני לא יודעת אם זה מגנטים, כי זה לא מגנטיות כמו שאנחנו מבינים את זה, אבל כל הזמן אנחנו מעבירים ומשדרים תשדורות לסביבה, וקולטים תשדורות לסביבה. זה לא רק עובד דרך החשיבה שלנו, זה עובד דרך כל תא ותא בגוף שלנו, כל הזמן מקשר ומשדר וקולט. יש משהו בקולקטיב, בכל אני אפילו אגיד היקום, זה לא רק בקטע של העולם שלנו אפילו. זה משהו הרבה מעבר לזה, שבעצם הכל בנוי מאיכות יחידה אחת, שהיא יחידה שיוצרת ובונה את הכל. לא רק אנשים, כל יחידה, כל חלקיק שקיים כאן, מונע מאותו כוח רוחני נעלה, שיקרו לזה בכל מיני שמות, יש כאלה שיקרו לזה הכוח האלוקי, יש כאלה שיקרו לזה, לא משנה. אבל יש איזושהי יחידה שהיא הכל, שהיא מרכיבה והיא קולטת והיא משדרת את הכל. ואנחנו כל הזמן קולטים ומשדרים דרך כל חלקיק, דרך כל יחידה של תודעה שאנחנו נמצאים בה, בין אם בתוך חוויית חיים ארצית ובין אם בתוך חוויה אישותית, מעבר לחיים הפיזיים, מעבר לכל הגלגולים שחווינו, ומעבר ליקום והלאה. אנחנו כל הזמן קולטים ומשדרים דברים. והתשדורות הטלפתיות האלה הן עוברות בתוך הגוף שלנו, בתוך כל חלקיק וחלקיק, ובטח משודרות דרך המחשבה שלנו מאיתנו החוצה. וכל חלקיק בסביבה קולט אותה. כרגע אנחנו נתמקד בתשדורות טלפתיות שאנחנו משדרים בינינו לבין האנשים מסביבנו. זאת אומרת, אם יש לי מישהו שאני רוצה
לדבר או להעביר לו איזשהו מסר, היכולת הטלפתית שלי היא פי כמה יותר חזקה ומעוצמת, עצומה יותר, מהיכולת המילולית שלנו. כי היכולת המילולית שלנו, כיוון שעוברת דרך המסנן של ההכרה, הוא מקבל כל מיני פירושים של הצד השני, שהרבה פעמים מאפתים את הצורך ואת הדיבור שלנו. וגם הדיבור שלנו, כיוון שהוא עובד דרך הצורה הכרתית שלנו, הוא הרבה פעמים מסונן דרך החשיבה, דרך האגו, דרך הפחדים, דרך כל מיני דברים שיוצרים את ההכרה הארצית שלנו, ולכן הרבה פעמים התשדורות האלה הן לא תמיד עוברות נכון. כבר שעכשיו אני מבירה את זה נכון, כי אני מדברת אליכם בפיזי, ואני גם מנסה לשדר לכם בטלפתי, איך אני? אז אנחנו כל הזמן מדברים ומשדרים פיזית וטלפתית. אבל הכוח הטלפתי הוא אינסופי והוא כל הזמן משודר. גם דרך התת מודע, גם דרך חשיבה, גם דרך התודעה שלנו. לכן אנחנו כרגע מנסים לחזק ולדעת להשתמש בכוח הטלפתי, וזה מאוד, מאוד מאוד פשוט. זה קודם כל לדייק את החשיבה, לזמן את האנשים, ואחרי זה לדבר אליהם טלפתית, להגיד למה אנחנו רוצים. אין לכם מושג כמה זה עובד חזק, בעיקר במצבים שהתקשורת המילולית כבר לא עובדת. נגיד, אני הרבה פעמים לתלמידים שלי, קודם כל, כשאתם בכעס, אל תדברו. כי התקשורת המילולית שלנו היא הדבר הראשון שקורס. כשאני כועסת, רגשית, עצובה, סוערת, הדבר הראשון שקורס זה התקשורת המילולית, מכיוון שהתקשורת המילולית שעוברת דרך ההכרה מאוד מושפעת, מכל התהליכים הרגשיים שעוברים סביבי, ואז הם מתחילים לעוות את התקשורת המילולית שלי. כמה פעמים קרה לכם שהייתם כועסים והתחלתם להגיד דברים שאחר כך הצטערתם עליהם? או שרציתם להגיד משהו ואמרתם דברים אחרים? רציתם לכוון לדבר הזה ופתאום יצא לכם משהו אחר לגמרי? זה קורה לנו כשהתקשורת המילולית שלנו מאוד מאוד מושפעת דרך ההכרה. ולכן, קודם כל, תמיד אני אומרת, כשאתם נמצאים במצב של כעס, או במצב שהצד השני כועס, או הצד השני מעורבל, או עצוב, או סוער, תרדו מהקטע המילולית, ותרו עליו. תבינו שבצד הזה, כרגע, תקשורת המילולית לא עובדת. תמיד אני אומרת, אם אתם רבים עם מישהו, דבר שלא נתק מגע. תצאו, סופר שופינג, תעשו הליכה, תתרחקו אחד מהשני, תשבו, תרגעו, תעשו את התרגיל שאנחנו נלמד היום, תרגיעו את עצמכם, ואז תדברו עם האדם השני בצורה טלפתית. אחרי שתרגעו, מאוד חשוב לדבר. הדבר החשוב ביותר זה כל הזמן לעבוד על תקשורת. תקשורת זה א' ב' שלנו בכל מערכות היחסים, בטח בזוגיות או בקשר עם הילדים. חשוב לדבר על מה שאתם מרגישים, אבל כשאתם רגועים, נינוחים, וכשאתם מדויקים, אתם יודעים מה אתם רוצים להגיד, ולא קופצים מדבר לדבר עם אסוציאציות, עם זמנים, עבר, רווה, ואתם לא ממוקדים. אז לכן, לפני שאתם מדברים, כשאתם כועסים, תנתקו מגע, תשתחררו. זה דבר ראשון, תרגעו. אחר כך תדברו, ובהחלט תשתמשו בתרגילים הטלפתיים שנדבר עליהם תכף, כדי לשפר קשרים, כדי לחזק את הקשר, כדי להסביר מה אתם באמת רוצים בלי להתבלבל ובלי לגרום לצד השני להבין את הדברים לא נכון. מתוך התפיסה שלו, התרגום שלו, או מתוך זה שאנחנו לא היינו ממוקדים בהסברים שלנו. Okay. אז שכנעתי אתכם שכדאי לפתח את היכולת הטלפתית לצורה של שליטה ולא לחוסר שליטה? כי בכל מקרה זה עובד, רק כשאנחנו צריכים לדעת למקד את זה, ולהשתמש בזה לתועלתנו הנעלה ביותר. אז מה אנחנו עושים? הדבר הראשון זה קודם כל להאמין בזה. להאמין שאתה משדר טלפתית, זה באמת עובר לצד השני. רק הוא לא כל כך יבין מאיפה זה בא, וזה הרבה מזה הוא ירגיש שזה כאילו המחשבות שלו מתוך עצמו, שזה כבר איכות טובה. אבל הדבר השני, לא בגלל שאני רוצה לעבוד על הצד השני, בגלל שהתקשורת היא הרבה יותר נפתחת בצורה כזאת. והדבר השני, שאני משתמשת ביכולת טלפתית, אני גם
מסדרת לעצמי את המחשבות, אני מרגיעה את עצמי ואני מאפשרת לעצמי להיות יותר מדויקת, מה אני רוצה להגיד ואיך אני רוצה להגיד בצורה הנעלה ביותר, כדי שהסביבה או האדם השני יוכל לקבל ולהבין ולקלוט אותי ולשמוע אותי. כי הרבה פעמים כשיש מסך רגשי, אנחנו לא שומעים אחד את השני. אנחנו אולי שומעים, אבל לא מקשיבים אחד לשני. אנחנו יותר עסוקים בלהגן על עצמנו, בלהתגונן, בלתקוף, במקום באמת לשמוע או להקשיב לצד השני מה הוא באמת רוצה להגיד לנו. אז לכן תקשורת טלפתית היא דבר מאוד חשוב. מאוד חשוב. כאילו אין איזה משהו, זה רק חשוב. אוקיי? אז מה אנחנו עושים? תקשורת טלפתית, אנחנו עובדים שוב בכלים מדיטטיביים. אני רוצה פה קצת, טוב, אני אדבר לקטע של מה זה מדיטציה, אנחנו נדבר על זה פעם אחרת בשיעור נפרד. אנחנו כן משתמשים בכלים מדיטטיביים דרך המיין שלנו, כדי לשדר ולקלוט דברים מהסביבה. התרגיל שאני נתתי לכם היום ושנעשה אותו, הוא נקרא, זה לא רק תשדורת טלפתית, אלא זה גם נקרא ניתוק תלות. למה ניתוק תלות? בניתוק תלות, אנחנו הרבה פעמים מאוד מחוברים אחד לשני. מהגלגול הזה, מקרמות קודמות, מחוויות חיים אחר, קודמות שהיו לנו, מנושאים, שהם, לא תמיד הקרמה שלי רק עם אדם, לפעמים גם עם הנושא. אז גם עם נושאים שהם שיעורים של החיים שלנו. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים מאוד מחוברים לאנשים סביבנו מכל מיני הקשרים שברובם לא מודעים לנו. אנחנו יכולים לחשוב שזה בגלל שקרה לנו משהו בילדות, או שקרה לנו איזשהו מקרה, אבל בדרך כלל דברים הם הרבה יותר עמוקים, בעיקר ככל שהנושא הוא יותר עמוק, זה אומר שזה בא מקשרים הרבה יותר קדומים, שכרגע אין לנו יכולת להבין אותם. אנחנו יכולים להבין אותם, יש אפשרות להיכנס לתת מודע ולקבל את האינפורמציה, אבל כרגע נגיד שאנחנו לא מבינים כי רובנו לא עושים את זה, וזה גם לא משנה. העבר לא משנה, אנחנו מסתכלים קדימה. אז אנחנו הרבה פעמים מאוד מחוברים אחד לשני, וכדי לחזק קשר, או כדי לפתוח קשר, או כדי לתת לדבר הזה לעבוד נכון יותר, מאוד מאוד חשוב לנתק את התלות, את הקשר בינינו. לכן התרגיל של הניתוק תלות הוא מאוד מאוד עוצמתי. יש לפעמים תהיות לגבי הלייבים, האם התרגילים שאני נותנת הם טובים לכולכם, או אם הם מובנים לכולכם, או אם הם קלים לכולכם או לא. מכיוון שאני לא מכירה את כל האנשים שמחוברים. אז אם לפעמים משהו לא ברור או לא מובן, או אתם רוצים עוד הבהרה, תכתבו לי, אתם יכולים לכתוב לי גם בפרטי, כדי שאני אוכל לעזור לכם, שבאמת תקבלו מהדברים שלי את המקסימום, כי זו המטרה שלי, אוקיי? זה עדיל בינינו. אתם איך אני מתחננת שתכתבו לי, יאללה. אז מה אנחנו עושים בעצם בתרגיל? קודם כל, כל אחד, אנחנו כרגע נעשה את התרגיל הזה בהקשר של אנשים, אוקיי? אחר כך אפשר לעשות גם את התרגיל הזה בהקשרים אחרים, לחוויות או לפחדים, או להרחיב את התרגיל לעוד אפיקים, אבל אנחנו כרגע נמקד את התרגיל הזה לגבי מערכות יחסים עם אנשים. אז תחשבו על אדם שאתם רוצים לשפר את הקשר איתו, אדם שיש לכם איזשהו קושי איתו, שהוא מאוד מפעיל אתכם, שהייתם רוצים שהקשר יותר יזרום, שהדברים יהיו יותר פתוחים ביניכם, שיהיה לכם יותר רגל לדבר איתו. דרך אגב, אפשר לעשות גם את התרגיל הזה עם אנשים שכבר נפטרו, אבל כרגע תבחרו אדם שחי, אדם שאתם מכירים, שהוא לידכם, בחיים, או יכול להיות שאפילו גם מישהו שכבר אין לכם קשר איתו, אבל הייתם רוצים שהקשר ישתחרר, או שאם תראו אותו הוא כבר לא יפעיל אתכם, אדם שמשהו היה תקוע בעבר. בכל אופן, אדם שנמצא באחד מהקירות שיצרתם בתוך ההכרה שלכם. אני מכניסה אתכם כמובן להרפיה,
ואני נכנסת להרפיה, אני עוצמת עיניים, אני כמובן עטופה באיזושהי הגנה של אור סביבי, ולתוך הכדור שלי אני מזמנת, אני קוראת לאדם שאתם רוצים לשפר את הקשר איתו. אתם יכולים לראות אותו, לדעת אותו, להרגיש אותו, או פשוט להגיד שהוא מולכם, גם אם אתם לא מצליחים לראות אותו. זה לא משנה, אתם קוראים לצ'י שלו, לאנרגיה שלו, להגיע אליכם, רצוי שתוכלו לראות אותו. אם אתם לא רואים אותו, לפחות תראו איזושהי דמות, שתרגישו שזה. ואתם מתחילים לדבר אליו, אתם אומרים לו שאתם זימנתם אותו אליכם, כי אתם רוצים לנתק את הקשר התלותי ביניכם. כדי שקשר ביניכם יהיה יותר טוב, כי מה שאתם רוצים להגיד. ואז אתם מתחילים להגיד לו כל מה שאתם רוצים להגיד, שקשה לכם להגיד ביום יום, אבל בלי כעס, בלי ביקורת ובלי שפיטה, פשוט תגידו מה שאתם רוצים להגיד בצורה הבהירה, הנקייה ביותר. מה אתם רוצים להגיד לו שקשה לכם להגיד ביום יום? בלי להשים אותו, בלי לתקוף אותו, פשוט תגידו את הצד שלכם. תנסו גם להיות בשקט ולשמוע או לקבל או להקשיב אם גם הצד השני אומר לכם משהו. ואם לא, יכול להיות שמחר אתם תדעו, יכול להיות שיקח קצת זמן, יכול להיות שיקח כמה פעמים שתצטרכו לעשות את זה כדי לקבל את התשדרות המוזנות בחזרה, אבל זה לא משנה. תגידו מה שאתם רוצים, תהיו בשקט, תנסו לקבל, להבין, לראות אם גם הוא רוצה לדבר אליכם. זה החלק של התקשורת הטלפתית, שאנחנו בעצם משדרים וקולטים דברים מהסביבה שלנו. אחרי שגמרנו את החלק הראשון, ופה זה, אני באינטואיציה שעבור לחלק השני, כי אתם לא כאן, אני לא יכולה לשמוע מתי סיימתם את החלק הראשון. כשעושים את זה אחד על אחד, אז פשוט אני מבקשת שיסמנו לי עם היד, אבל כאן לא נוכל, אז אני מקווה שזה יהיה בסדר. כשגמרנו את החלק הראשון, אנחנו עוברים לחלק השני. ובחלק השני אני מדברת אל האדם השני ואני אומרת לו שאני זימנתי אותו לכאן כדי לנתק את החלק התלותי בינינו. אני מבקש ממנו סליחה אם פגעתי בו. בגלגול הזה או בכל הגלגולים שהיינו ביחד. יכול להיות שהיום אני מרגישה שאדם מסוים מאוד פגע בי, אבל יכול להיות שהיום הוא פוגע בי בגלגול קודם, אני מאוד פגעתי בו. כיוון שאנחנו לא יודעים את כל הרקע הקרמטי בינינו, אנחנו רק רואים את חתיכת פאזל הקטנה של החיים האלה כאן, אני מניחה שאם יש לי איזשהו אישו עם אותו בן אדם, אז זה לא מקרי, אחרת זה לא היה כל כך מפעיל אותי. אז אני מבקשת ממנו סליחה אם פגעתי בו בגלגול הזה, ובכל הגלגולים שהיינו ביחד, ואני אומרת לו שאני גם סולחת לו על מה שהוא פגע בי בגלגול הזה, ובכל הגלגולים שהיינו ביחד, וכעת אני רוצה לנתק את הקשר התלותי בינינו. אחרי שאני אומרת את זה, אני מסתכלת לאורך הגוף שלי ושלו, ואני מנסה לראות חוטים שקושרים אותנו. זה יכול להיות חוט אחד, זה יכול להיות הרבה חוטים. אני בודקת, אני רואה איפה אנחנו מחוברים, מה העוצמה של החוטים בינינו. אני מדמיינת שיש לי משהו חד, מספריים, סכין, חרב, לא יודעת, משהו חד שיש לכם. ואתם פשוט חותכים את כל החוטים שקושרים ביניכם. ושולחים אור לקצוות של החוטים עד שאתם רואים שהם נמסים בצד שלכם ובצד של האדם השני. חשוב מאוד לראות שאין יותר חוטים. אם יש שוב חוטים, אתם שוב חותכים. לאט, לא בתוקפנות, פשוט תהיו אסרטיביים ותבקשו שלא יהיו יותר חוטים. מספיק אדם אחד שהוא רוצה לנתק את הקשר התלותי הזה. אתם מנתקים, חותכים את כל החוטים. גם אם זה הבן שלי, הילד שלי או מישהו מאוד קרוב אליי, אתם צריכים להבין שלחוטים האלה אין שום ערך חיובי. הוא רק פוגע בקשר ביניכם. גם לילדים שאני רוצה שהם ייצאו לחיים ויחוו את החיים שלהם בצורה הנכונה ביותר עבורם, לא עבורי. הם לא צריכים לרצות את החיים שלי, הם צריכים למצוא את המסע שלהם.
ולכן הניתוק של הקשר התלותי צריך להיות מאיתנו. אנחנו צריכים להסכים, להבין שקשר תלותי הוא לא מזין אף אחד בצורה חיובית. אני מנתקת את הקשר התלותי בינינו. אחרי שאתם רואים שאין יותר חוטים, אתם מודים לו, ואתם משחררים אותו, אומרים לו שאתם מאפשרים לו לחוות את החיים בצורה הנכונה ביותר עבורו, ואתם מאפשרים לעצמכם לחוות את החיים בצורה הנכונה ביותר עבורכם. ואתם עוטפים אותו בכדור של אור ונותנים לו ללכת. שחררו אותו. אחרי שהוא נעלם, אתם אומרים משפטים חיוביים לעצמכם. שאתם החיים על החיים שלכם, שאתם נפתחים לחיים, לעוצמות שלכם, ואתם משדרים לעולם, כל מיני משפטים חיוביים, חלקם אני אגיד, וחלקם אתם יכולים גם לברך את עצמכם, ואתם יוצאים מהרפיה. ככל שהקשר, זה התרגיל. ככל שהקשר הוא יותר מסעיר, או קשר יותר חסום, או קשר יותר תלותי או קשה, אני צריך לעשות את זה יותר פעמים. מטרה שלנו לעשות את זה כמה שיותר פעמים, עד שתרגישו שאתם בקלות מדברים עם האדם השני, עד שתרגישו שכבר אין חוטים, הם נחתכים מהר, או שכבר אתם בכלל לא רואים חוטים. ושימו לב, מה קורה בחיים הפיזיים? זה העיקר. האם התחדש הקשר, האם הוא נהיה יותר קל, האם הוא נהיה יותר זורם, האם יותר קל לכם לדבר איתו. לפתוח את הקשר הזה ביניכם. שים לב מה קורה בחיים, כי המטרה שלנו היא לא שאני אדבר עד מחר, אלא שאתם תראו את התועלת של הדברים בחיי היום-יום. ותשתפו אותנו. תגיד לנו, יש הרבה אנשים שמספרים לי, שמתחילים לעשות את התרגיל הזה, ופתאום אדם שלא דיברו איתו הרבה שנים, פתאום הוא מתקשר, פתאום הם נפגשים, ומשהו קורה, משהו עובד אחרת ממה שהם היו רגילים שקורה. אז תנסו את זה, בסדר? אנחנו תכף נעשה את זה גם ביחד, וגם שלחתי לכם את ההקלטה של זה מהיוטיוב, כך שיש לכם את זה גם את ההקלטה המקצועית יותר שלי ביוטיוב שתוכלו להשתמש. את אותו תרגיל אנחנו יכולים לעשות גם עם חוויה. זאת אומרת, יכול להיות שקרה לנו איזשהו מקרה בעבר שלנו שהוא מאוד מפעיל אותנו. אז אנחנו יכולים לראות את הסיטואציה או את המקום או את מה שקרה שם כחוויה, וגם את זה אנחנו חותכים את החוטים בינינו, כדי לשחרר את הטראומה, את החוויה שמפעילה אותי, מתוך המודעות שלי, מתוך הקירות שיצרתי בתוך ההכרה. אני יכולה לעשות הניתוק תלות ממקום, אם יש מקום שאני מרגישה שעדיין מפעיל אותי, לשחרר אותו. אני יכולה לעשות הניתוק תלות מהילדות, לדמיין במקום אדם, כאילו את הילדות שלי, בתוך, כמו דמות, ואני אומרת, אוקיי, זה הילדות שלי, ועכשיו אני מנתקת את הקשר התלותי משם, כדי לפתוח לי דרכים חדשות, כדי לשחרר אותי מתפקידי הילדות שלי. עם התרגיל הזה אפשר לקחת את זה להמון המון דברים. אני יכולה לעשות ניתוק תלות מפחדים. נגיד שיש לי איזה שהם פחדים, אפילו אם אני לא יודעת מה, אם אני רק יודעת שזה מפעיל אותי. אז אני רואה דמות ואני יודעת, בלי פנים אפילו, רק קונטור של דמות, אומרת, אוקיי, זה הפחד שלי. אני מדברת אל הפחד. מי אתה? ממה אני פוחדת? מנסה לקבל תשובות, להראות אם אני יודעת מי זה הפחד הזה, גם אם אני לא אקבל, אני אחר כך חותכת את החוטים. זאת אומרת, אתם יכולים להשתמש בתרגיל הזה בהמון וריאציות של דברים שחוסמים אתכם, כדי לנתק את הקשר התלותי שלכם מכל דבר שקיים סביבכם. לדעת שאת הקירות שעצרנו מהשבוע שעבר, גילינו אותם, אנחנו יכולים לשחרר אותם באמת בצורה שהיא לא קשה, היא קלה והיא עושה עבודה מצוינת. תנסו ותראו. לי זה עשה דבר נפלא, לי זה עשה טוב. אז אני... דברים שעושים לי טוב, אני בטוחה שגם יעשו לכם טוב. אני יודעת שזה לא תרגיל קל, כי בשביל לעשות את התרגיל הזה, אני באמת צריכה להיות מוכנה די, להפסיק. להפסיק לכעוס ולהפסיק להחזיק באכזבות שלנו, בפגיעות שלנו, בכעסים שלנו, בפחדים שלנו, באשמות שלנו, בתקיעויות שלנו, ולהגיד די. אני מתחברת לחופש שלי הפנימי, ואני בוחרת עכשיו מחדש
אפסיק לתת לדברים לנהל אותי. אז תבינו שיש לזה עוצמה מאוד גדולה. פשוט לעשות, פשוט להשתמש. איך אני משכנעת? אני יודעת לשכנע, נכון? זה טוב. אז אתם מוכנים להתחיל לעבוד קצת אחרי שדיברתי כל כך הרבה? אנחנו נתחיל לעבוד. אז רגע. רציתי לשים לנו מוזיקה ושכחתי להפעיל אותה. עוד אין לי כוח תודעה כל כך חזק להפעיל את מערכות המוזיקה שלי כאן על ידי כוח התודעה, והשלט שלי הוא קצת רחוק, אז היום אנחנו נעשה את זה בלי מוזיקה. אנחנו לא תמיד צריכים מוזיקה בשביל כל דבר, זה סתם רעש לבן. והמטרה שלנו בעצם היא פשוט להסתכל פנימה, לא החוצה. כל הלייקים, תודה. כל הלבבות, אני אוהבת אתכם. אוקיי, אז קודם כל, תבחרו בן אדם. מישהו שאתם רוצים לשפר את הקשר איתו, קשר שאתם הייתם רוצים לשפר, אני אשמח אם תבחרו קשר קשה, אם יש לכם שעדיין קיים, ואם לא, אז קשר יותר קל, אבל מישהו שאתם רוצים לשפר את הקשר איתו ולהשתמש בכלי הטלפתי הזה, כדי שנוכל לטפל בזה. אוקיי? טוב, אז נתחיל. תשמעו לכם בנוח. חשוב שיהיה לכם נוח. ותחשבו על הבן אדם שאתם רוצים לשפר את הקשר איתו ולנתק את הקשר התלותי. תגידו לו שאתם מזמנים אותו לכאן כי אתם רוצים לשפר את הקשר ביניכם ולנתק את התלותיות. יש לכם מישהו? בחרתם מישהו? אחד. אני יודעת שיש לכם הרבה. עכשיו תבחרו אחד, תוכלו לחזור על זה כמה שאתם רוצים, גם בבית, כל החיים. לשבת בנוח, עצמו עיניים, תשחררו את כל המחשבות, תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט, הכל בסדר. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. הכל בסדר. שחררו את כל המתח מהרגליים. כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן. את החזה, את הגב, כתפיים, השכמות. שחררו את הידיים, את הפנים, את האיברים בפנים. תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
שלוש, שתיים, אחת. הכל בסדר. דמיינו שאתם עטופים בכדור של אור, אנרגיה ששומרת, מגנה עליכם, ההדרכה איתכם. ואל תוך הכדור שלכם, תקראו לאדם שאתם רוצים לנתק את הקשר התלותי. תקראו לו. תנו לו לאט לאט לבוא אליכם. אתם יכולים לראות אותו, לדעת אותו, להרגיש אותו, לראות השם שלו, לא משנה. פשוט תקראו לו, תרגישו שהוא איתכם, מולכם. תסבירו לו שאתם קוראים לו, כי אתם רוצים לנתק את הקשר התלותי ביניכם. אתם רוצים לפתוח, לשפר או לשחרר את הקשר. תנו לו לבוא. ודברו אליו, תגידו לו כל מה שאתם רוצים להגיד, בלי כעס, בלי ביקורת, בלי שפיטה. פשוט תסבירו לו, תגידו לו, מה אתם רוצים להגיד, מה אתם חושבים, מה אתם מרגישים. דברו אליו. תנסו להקשיב אם גם הוא מעביר לכם משהו. אם אתם קולטים גם משהו ממנו.
תסבירו לו שזימנתם אותו, כי אתם רוצים לנתק את הקשר התלותי ביניכם, כדי לשפר את הקשר, לשחרר אותו. גידו לו שאתם סולחים לו על כל מה שהוא פגע בכם, בגלגול הזה ובכל הגלגולים שהייתם ביחד. תבקשו ממנו סליחה אם פגעתם בו, בגלגול הזה ובכל הגלגולים שהייתם ביחד. שכעת אתם רוצים לנתק את הקשר התלותי ביניכם, כדי שתוכלו לחוות את החיים בצורה הנכונה ביותר עבורכם, ושהוא יוכל לחוות את החיים בצורה הנכונה ביותר עבורו. תסתכלו לאורך הגוף שלכם. אתם תראו חוטים שקושרים אתכם. שימו לב איפה אתם מחוברים. אולי יש חוט אחד, אולי מספר חוטים. דמיינו שיש לכם ביד סכין או משהו חד, מספריים. ואתם חותכים את החוטים האלה. אתם שולחים אור לקצוות של החוטים עד שהם נמסים ונעלמים, עד שתראו שאין יותר חוטים שקושרים אתכם. אל תוותרו. תחתכו את כל החוטים ותבדקו שוב שאין יותר חוטים. תבדקו שוב שאין יותר חוטים, שכל החוטים נעלמו, נחתכו. גידו לו שאתם מאפשרים לו לחוות את החיים בצורה הנכונה ביותר עבורו, ואתם מאפשרים לעצמכם לחוות את החיים בצורה הנכונה ביותר עבורכם. אתם מנתקים את הקשר התלותי ביניכם. תעטפו אותו בכדור של אור. תשחררו אותו. תנו לו ללכת עד שהוא ייעלם. תזמנו את ההדרכה שלו שתהיה איתו.
תראו שהוא הולך עד שהוא נעלם לגמרי. אחרי שהוא נעלם, תגידו לעצמכם משפטים חיוביים. אני שולטת על החיים שלי. אני מאפשרת לכל הכוחות הרוחניים שלי לזרום לתוכי. אני חזקה ומוגנת. אני אחראית על חיי. אני יוצרת בתוכי את החופש המוחלט. לבחור, להצליח, להגשים את המטרות הנעלות שלי. אני מאפשרת לעולם הרוחני שלי להתרחב, להיפתח. אני מאפשרת לכוחות התודעה שבתוכי להתרחב, להיפתח. אני יוצרת עכשיו עבורי חיים מאושרים ושמחים ומצליחים. אני ראויה לטוב ביותר, ואני מגשימה אותו עכשיו. קחו לכם כמה נשימות עמוקות. תהיו עוד קצת בשקט. כשתסיימו, תספרו מאחת עד חמש, תפקחו עיניים, תחזרו לכאן ועכשיו. אני מקווה שכולם חזרו לכאן, פקחו עיניים. ממליצה לחזור לתרגיל הזה כמה פעמים. ושימו לב מה קורה בחיים שלכם. הרבה פעמים בתרגילים כאלה פתאום יורד בכי או משתעלים, או שאתם מרגישים שמשהו עולה. תנו לדברים לצאת, זה סימן שמשהו משתחרר. גם אני פה שחררתי כנראה משהו מהשיעול, מקווה שזה לא יפריע לכם יותר מדי. אבל בהחלט מרגישים במהלך תרגילים כאלה, איך דברים מתחילים לצאת דרך הפיזי. דרך הפיזי זה יוצא גם דרך הרוחני. ככה זה, ככה זה עובד. אז את אותו תרגיל אתם יכולים לעשות על כל דבר. גם לגבי אנשים, גם לגבי אנשים שנפטרו אותו דבר, לסגור מערכות יחסים. לפעמים מישהו נפטר לנו ואנחנו מרגישים שלא סגרנו איתו מעגל. זה לא משנה, תזמנו אותו, תעבדו איתו. אתם יכולים לעשות את זה גם למישהו שעומד להיוולד, עם מישהי בהיריון והיא רוצה
לתקשר כבר עם האישות שמגיעה דרכה אפשר. גם גבר כמובן, כן. זה אותו דבר, לא שאתם בהיריון, אבל אתם יכולים לתקשר אם הוא עומד להיוולד לכם ילד. אנחנו יכולים לעשות את זה גם עם מקומות מסוימים, גם מנתק תלות מהם. לפעמים עברנו ויש עדיין משהו מעבר שחוסם אותנו, מקום שלא השתחררנו, עברנו למקום חדש, אולי לעבודה חדשה, אולי לעיר חדשה, ועדיין לא שחררנו את המקום הקודם. תעשו את זה. צריכים לעשות את זה על כל דבר. עכשיו, החלק הראשון של התרגיל זה התקשורת הטלפתית. אפשר לעשות רק את זה. נגיד שעכשיו קרה לי משהו בעבודה, נגיד, רבתי עם מישהו, קרה משהו לא קשה, אל תלכו עם זה כל היום. תעצרו רגע, כנסו לחדר, תסגרו, תנשמו עמוק, תזמנו את האדם הזה, דברו איתו בטלפתיה, אפילו רק את החלק הראשון. ואתם תראו איך פתאום משהו משתחרר ממכם ואיתו. אם אתם עובדים עם קהל, מאוד חשוב להשתמש בתקשורת טלפתית. אם יש לכם עוד מעט פגישה חשובה, או אתם רוצים להעביר איזשהו מסר, נגיד אני הולכת לקבל עבודה, אני יכולה יום לפני, אפילו שאני לא מכירה את האנשים, לזמן את האנשים שאמורים להיות בפגישה. מחר, נגיד, ואני מדמיינת את עצמי באה לפגישה, אני מזמנת את האנשים שיהיו שם, גם אם אני מכירה, גם אם לא, אני מדברת אליהם. אני אומרת להם שאני מקצועית, שאני טובה, שיתנו לי צ'אנס, שיקבלו אותי. אתם יכולים להשתמש בתרגיל הזה בהמון המון צורות. תנסו, תהיו יצירתיים. התרגיל הזה עשה לי משהו חזק, אה? עשיתי את זה לבעלי, שחשוב לי מאוד. אז מה נאחל לעצמנו? שיהיה לנו סוף שבוע נפלא. כנסו לאתר החדש שלי, תראו אותו. עשיתי שם משהו יפה. ותיהנו ממנו. ואתם מוזמנים ליצור קשר, לשאול שאלות. מאוד מאוד נשמח אם תשתפו בקבוצה שתהיה פעילה, אתם מוזמנים. ותכתבו לי. ובעיקר תשפרו את מערכות היחסים שלכם. שיהיה לנו רק טוב. אז אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו סוף שבוע נפלא, נהדר, ונתראה בשבוע הבא, יום חמישי ב8. ביי.